הקיבוץ אינו מה שהיה פעם, ורק אם נדע להזרים דם חדש בעורקיו, להביא לכאן משפחות, ילדים והורים, רק כך נוכל להמשיך את המפעל כראשיתו. כנציגות תושבי ההרחבה של גניה ב', אנו מתכבדות להדליק משואה זו לשיתוף פורה ולהשתלבות החדש עם הישן, ובכדי שגניה תמשיך להתקיים ולהיות בית לעד. תודעת משואת התמיכה הדמוגרפית. אפשר לעזור לך? היי יופי, אתה מכיר מישהו שגר פה? כן, אני. אה באמת? איזה יופי. נעים מאוד, דוד. גם לי, אלמה. אז מה אלמה? איך את מגיעה לפה? סתם, שמעתי על הקיבוץ, הסתכלתי באינטרנט, ראיתי שאפשר לבנות פה ו... מה, לא בסדר? לא, לא, זה בסדר, יופי, בכיף, למה לא? שו, אני כל כך מתפעלת, כל כך יפה פה. את צודקת, כאן כיף אמיתי. ויש איפה לקנות, לבלות. צחקת אותי, לא שמעת על גליטה? לא. רגע, ועל רוברוי? גם כן לא. רגע, צפתי על הנהר לא אומר לך שום דבר? ועוד לא הזכרתי בכלל, טבריה, עיר האורות. אז יש פה איפה לפלות, יש דיסקוטקים, יש פאבים. יש הכל, רק צריך לבחור. אבל הכי טוב, זה כאן, בדגניה ב'. אז מה? אז אתה בעצם אומר שאם אני רוצה, אז אני יכולה פשוט... אני יכולה פשוט לבוא ולבנות פה בית? בטח, אין שום בעיה. רק דבר אחד. ועדת קבלה. ועדת קבלה? כן. אני? כן. בחיים לא. וואלה יופי, אתם הקיבוצניקים, חושבים שהמצאתם את העולם, אה? צחקו עכשיו. תודעת המשואה למאה השנים הבאות. סתם יום של חול, עם בוקר כחול. של עגבניות בפעם ראשונה באלפיים שנות משפנו בגזר 12 טון ו12 טון של פירבל עוצמון 12 טון מלח על הפצעים של משקי הסביבה המתפתעים ו12 טון ועוד סגית כלומר 12 טון של שירועית ו12 טון הנוצר הראשון ומכל עץ סעית 12 טון הן 12 טון כן 12 טון חלום כל נשק בשיא החזון 12 טון לא חשוב של מה קלאסה כלל המסה תפוח אדמה היא עומדת במטבח ומבשלת כל הנח המסתופף ליד הדלת היא עוברת, היא חוזרת היא עושה קיצות שטרת ושורפת את כולה לבפלת אנחנו אותן אוהבים עד האנס הולך במתארים עם אמרת שוקולדה ואם לא תחילי כלל לא נתרגזה נוער תותח במקום כמו מיונזה עד האיזו מבשלת מקסימה היא לצמח היא עושה מול הקיריים היא לוקחת גב של מלח קילו לחם קילו קמח ומחילה מזה בשר לצהריים ארבעה אחרי הצהריים כרגיל עוד חם וטרות הריצה
כמו בכל העיר הזאת. אז תעשה לי טובה ראשית ותנגן את התקליט שאני כל כך אוהב, שריקה ספרית, שריקה ספרית, שריקה ספרית, שריקה ספרית. איזה מין תגלית, מוסיפה לבן בצבע שכולן יהיו יפות. אין אחת כמוה בכל העיר הזאת. אז תעשה לי טוב האושית ותנגן את התגלית שאני כל כך אוהב, שריקה ספרית, שריקה ספרית, שריקה ספרית.